בואי תכתבי שנייה. סתיו שפיר קוראת לכם להצביע. הגיע יום ההכרעה. אל תוותרו על הקול שלכם. תנו לי 2 דקות. נספר לכם למה היום הזה כל כך חשוב. בואי נכתוב. אזרחי ישראל, עלולה לקום פה ממשלת שמאל שנשענת על גוש חוסם של המפלגות הערביות שפועלות לחסל את מדינת ישראל. אנחנו צריכים להאמין בעצמנו, להאמין בייעוד שלנו. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי ורק של העם היהודי. כשהייתי ילדה חלמתי להיות אסטרונאוטית. חלמתי להיות מורה, וחלמתי להקים קיבוץ בנגב. רציתי תמיד להשפיע על המציאות סביבי. לא היו לי חלומות על פוליטיקה. אני רוצה לקרוא לבמה את חברת הכנסת הצעירה והמבטיחה, קבלו את סתיו שפיר. הבחירות האלה, אנחנו רצינו שהן יהיו בחירות על הרבה דברים. אבל האמת שהבחירות האלה הופכות להיות בחירות על הדמוקרטיה שלנו. כי כשראש הממשלה החליט להקדיש את הקמפיין הנוכחי להסתה חסרת תקדים, אנחנו צריכים לעמוד מול זה, כולם. יהודים וערבים, חילונים, דתיים, חרדים, כולם צריכים להתייצב מול הדבר הזה, ואנחנו במפלגת העבודה נוביל את הקרב הזה, כי זאת המערכה על עתידה של מדינת ישראל. קוראים לי חריש מרום, אני מהמגזר הערבי. אני גאה בך מאוד מאוד ומחזק את הדברים. תודה רבה לך. רגשת אותי מאוד. מפלגת העבודה הייתה המפלגה שהקימה את המדינה. והציבה פה את האתוסים הגדולים של לדאוג לכל אזרח בישראל. תסתכלו אליו רגע. ומאז שנות ה-70, מפלגת העבודה זכתה להגיע לשלטון רק לתקופות מאוד מאוד קצרות. שלום, שלום. מצביעים ביבי. למה אבל? באמת אתה מצביע? אם היית במפלגה אחרת, אולי היינו מצביעים בך. את מקסימה מבחינת כל מה שאת עושה. אז בואו נספר לכם משהו. ביבי חזק, שומר עלינו. רק ביבי. אבל כל הדברים... לא לריב, רק לא לריב. לא לריב, חד וחלק. אני רק רוצה רק באמת... אנחנו אוהבים אותה. 13 שנה... 13... עבודה נפלאה. רק ביבי. שלום לך. רק ביבי. מה העניינים? ביבי מספר 1. למה, מה אתה יותר אוהב? את השחיתות או את זה שהוא הורס לנו את הביטחון? רק ביבי. למה אתה לא יותר יעזור לכם מתחבר? כלום. למה? רק ביבי. תרדי מביבי. בוא נדבר על המציאות. תרדי מביבי ותסתכלי 10 שנים מה הוא עושה במדינה הזאת. עזבי את ביבי. תרדי מביבי. בוא נדבר על החיים פה. על החיים. על החיים שלנו מצוינים. את לא רואה את האנשים? מה חסר פה?
קיפי נמאס, שיגעתם את ביבי כבר. לא, אני רוצה שאנחנו נזוז. ביי. אנשים מיואשים מאוד מעצבנים אותך. אתה חייב להסכים איתי. הרי השמאל, וכל פעם הוא בוכה על הימין ועל ביבי, אבל בינינו, השמאל לא הצליח לעשות קואליציה רחבה, העבודה, מרץ, המפלגות הערביות, שתמיד נשארות מחוץ לשיח. אז בבקשה. שאלתי פשוטה מאוד. מפלגת עבודה, מאז הקמת המדינה, העמידה כ6 ראשי ממשלה. וב-2019, הסקרים היום בגבול לעבור את אחוז החסימה. מה קרה שאנחנו ירדנו כל כך? קרה דבר אחד, הכותרת הגדולה של הדבר הזה, הפסיקו להאמין שאפשר לנצח. בשנות ה-90 יצאו במסע הסתה חסר תקדים נגד ראש הממשלה יצחק רבין, שהיה יושב ראש המפלגה שלי, מפלגת העבודה. הביאה בסופו של דבר לרצח של ראש ממשלה. רצח גם את תהליך השלום. וגם את התקווה של הרבה מאוד אנשים. ידעתי שאני נכנסת למפלגה ולתוך מחנה שהוא עייף ותבוסתני. וידעתי שהרבה מהעבודה שלי הולכת להיות לבנות המחנה הזה מחדש, ושהדור שלנו חייב לבוא ולעשות את זה. זה התפקיד שלנו. קיץ 2011, אני גרה עם שותפים בדירה מתפוררת, משלמת שכר דירה מופקע, ובאמצעות אירוע בפייסבוק אנחנו אומרים שצריך לעשות משהו עם מחירי השכירות. חמקתי מעבודה מוקדם כדי להגיע לסדרה עם 2 שקי שינה על הגב ו2 אוהלים. והרבה אנשים הגיעו לסדרה באותו יום כדי לתמוך בנו על הדבר הזה. הצטרפו אלינו מאות אלפי אנשים. וכולם ביחד התגייסו כדי לדבר על משהו שלי היה ברור תוך כמה ימים שהוא לא מחירי הדיור. הוא הרבה יותר גדול מזה. הוא החוזה שיש לנו, הישראלים, במדינה שלנו. שאלו אותנו למה אנחנו פה היום. למה עוד הפגנה? אני כאן כדי לא לאבד את התקווה שאפשר לעשות שינוי במדינה הזאת! וזה הגיע לשיא בהפגנת המיליון. אפילו האנשים הכי פסימיים שאתה מכיר עמדו שם עם ניצוץ כזה בעיניים ואומרים, עכשיו זה קורה. ויום למחרת הבנו שחוסר ההסכמה הכי גדול שיש עם מה שאנחנו רוצים נמצא בממשלה. פתאום המשטרה עוצרת אותי ומפגינים חוטפים מכות. ואז הבנתי שאני צריכה לעשות משהו אחר. חברים, משפחה. זו זכות גדולה להיות הצעירה ביותר שעומדת על הבמה המכובדת הזו. רבים ממי שהיו... אני בחרתי מפלגת העבודה, כי ידעתי שאני יכולה לבנות בה אפשרות עצמאית לפעול. אני לא מוכנה להיות תלויה בפוליטיקאים, ובאותם מועדונים סגורים של איך מתקבלות ההחלטות, לא בכסף ולא בשום דבר אחר. רק בציבור. אני מבקשת את תשובת היועצת המשפטית. אני מבקשת את תשובתך, זה לא יכול להיות. זה בניגוד לנוהל שאתה בעצמך קבעת. אתה לא יכול להציע.
בוא נגיד שאם חשבתי שיש בפוליטיקה שחיתות, אז כשנכנסתי לכנסת גיליתי שיש הרבה יותר שחיתות ממה שחשבתי. תקשיב, אתה להתייעצות סיעתית. כל הדברים שמדברים על, מספרים לנו כל הזמן שאין בשבילו כסף, כשאני נכנסתי לוועדת כספים גיליתי שיש. אבל את הכסף הזה פוליטיקאים העבירו מאחד לשני והפכו אותו לכסף לצרכים פוליטיים. גם אצלנו במחנה עזרו להם. לא הסבירו את זה. משרד האוצר לא ענה לאף אחת מהשאלות שלנו. לא הייתה בתשובה אחת. מה משרד האוצר אמר היום בוועדה? בכל פעם שנכנסתי לוועדה, בכל פעם שחשפתי שם שחיתות, הם ניסו לזרוק אותי מהוועדות, להכפיש אותי או להקטין אותי. או על מה את צועקת, תחייכי קצת. את ילדה קטנה שלא מבינה מה את עושה. ואז לקחתי את המספרים האלה, את כל הטבלאות שחשפו בוועדת כספים, והעליתי אותם לאינטרנט. וביקשתי מכם, מהציבור, ביקשתי מכם עזרה. ובתוך יום היו לי 120 חוקרי תקציב שישבו ביחד איתי. ככה גילינו בתוך כמה חודשים פרשיות שחיתות במאות מיליוני שקלים. אבל אני אספר לכם את כל הדבר הזה. סתיו, עם כל הכבוד להצלחות שלך בוועדת הכלכלה, מה עם תהליך השלום שתקוע? מה עם חוק הלאום הגזעני הזה? מה עם היחס של הממשלה? ומה היית עושה? התושבים הערבים. ספר לי מה ההצעה שלך לקמפיין. אתם שמאל רדום, אתם שמאל פחדן, ותתחילו להיות חזקים עוד פעם, לייצג אותנו בכבוד. מה זה? שלחתי לך בקבוצה. אוי, איזה מחריד. מטורף. הקטע הזה של רק 15 שניות זה מאוד קשה. תעשי כמה סטורים. אתם יודעים מי האנשים האלה שנתניהו מנסה להחזיר עכשיו לכנסת? אנשים שמוצאים הפרדה גזעית בישראל, שמוצאים מדינה שמנוהלת על ידי ההלכה. חייבים לעצור אותם. אסור שהם יהיו חלק מבית הנבחרים שלנו. זה מסוכן מאוד. אני רגילה ללכת למאבקים שהם לפעמים נראים חסרי סיכוי. חלק מהמסר שביבי וחבריו כל הזמן מעבירים לציבור, זה אל תנסו בכלל. אבל אם אני לא אצליח, אם אני לא ארחיק את האנשים האלה מהכנסת, מה שהם יעשו לדמוקרטיה הישראלית יהיה משהו שלא בטוח שתהיה ממנו חזרה. בוא זוכר שמעצר, אני פניתי אליך בשבוע שעבר, בבקשה לפסול את המועמדות של מיכאל בן ארי ואיתמר בן גביר לכנסת. אני מצטטת: כל הערבים לא שווים יהודי אחד. אין דבר כזה כפר ערבי במדינת ישראל, כפר יהודי שמאוכלס זמנית על ידי הערבים. את הציטוט שלום ליהודים ושלום לכלבים אתם מכירים היטב. ואני מתביישת לראות אתכם כאן. אני מתביישת לראות אנשים שחותרים ככה תחת יסודותיה הדמוקרטיים והיהודיים, הציוניים של מדינת ישראל. אתה לא אומר מה, אשתו קטן. לא, אני לא יודע. אני אלך אחרי המחבר הכנסת. תראה איך האנשים הזה מתנהל. היהדות צריכה להתבייש בו. אתם כולכם כיהודים,
אני כערבי צריך לעמוד לפסול את הגזען הזה? תתביישו לכם! אתם מכניסים לכנסת עם שטיח אדום! עם שטיח אדום! טרנספריסט! וואלק לי לא גזענות, לא הייתה שואה! וואלק אני עומד שם! אתם לא מבינים את זה! טוס! טוס עליך! אני רוצה שאתה תהיה במוקטעה! תשתוק! אזרחים ערביים במדינה הזאת, שכל הבחירות האלה שומעים אמירות גזעניות מצד אנשים שאמורים להיות ההנהגה שלהם. זה נורא. זה מביש. היה לנו שבוע מאוד מאוד קשה, שהתחיל בזה שאני ביקשתי מהמפלגה שאנחנו נעתור נגד בן גביר ובן ארי. היו חילוקי דעות על זה במפלגה, ובסוף עתרתי לבד, כי הרגשתי שחייבים לעשות את זה, אנחנו לא יכולים פשוט לתת לזה להיות. מהשנייה שנכנסתי לוועדת הבחירות המרכזית, בן גביר העלה על העמוד שלו את הפרטים האישיים שלי, ומאותה שנייה אני מקבלת הודעות עם איומים, יש שם מבחר של כל דברים אפשריים, והם הכל מכוונים אליי, כי אין מספיק אנשים בתוך הזירה שיוצאים נגדם. מה? הוא רק שנייה יורד, ואז ברגע שיורד. ואני שמח להזמין לבמה את סתיו שפיר, חברת הכנסת. בבקשה. שלום. שלום לך גברתי, ערב טוב. ערב טוב, שלום לכולם. אנחנו ננסה להגביר את הקצב, כי הזמן שלנו טס גם למכונה הבטחים. נראה לי שעוצמה יהודית הגיעו לכאן. אז ערב טוב לכם. חברים, אתם מוזמנים לשבת כמובן, להאזין. בתקופה הזאת יש לנו מאבק מאוד מאוד חשוב על רקע הבחירות האלה, וזה המאבק על הדמוקרטיה שלנו. כשראש הממשלה, בנימין נתניהו, מכניס לכנסת ישראל את אותם אנשים שהסיתו נגד יצחק רבין בשנים שלי. תשמעו חברים, האנשים פה שבאו כדי לצעוק, זאת המציאות, וביום שתבינו את זה, המציאות פה תשתנה באמת. זה התפקיד שלנו. תודה רבה לך. תודה רבה. לא, א', אתה לא תעמוד מולי ככה. כולם יודעים את זה, זה לא סוד. כל הסיסמאות שצעק פה עכשיו, רגע, אני לא רוצה שם. צריך לא אותו? מה זה? חריש שם. חלק מהם היו אתמול. חלק מהם היו אתמול. לא חשבתי אף פעם שאני אצטרך ללכת עם מאבטח. וכשמי שמאיים עליי זה לא האויב, אנשים מתוך העם שלי. אבל כשאתה נכנס לזירת קרב, וכשאתה נלחם על משהו שחשוב לך, אז אתה לא חושב על הביטחון האישי שלך. אתה חושב על הדבר שבאת כדי לעשות. את מסתכלת מאחורי הראש, את הולכת ברחוב? זה פשוט לא חשוב. זה התפקיד שלי. בית המשפט העליון קבע היום כי מיכאל בן ארי מנוע מלהשתתף בבחירות הבאות. וכך קיבל את עתירתה של חברת הכנסת סתיו שפיר. יצאנו למאבק הזה? ניצחנו במאבק הזה. הם לא היו בכנסת. וכמה אנשים אמרו לנו אז שאי אפשר לעשות את זה? זה מסוכן מדי ותתרחקים מהם. כל כך הרבה אנשים. אבל הלכתי לשם,
והצלחנו לנצח אותם. בוקר טוב, היום הגדול הגיע. כבר הצבעתם? בוקר טוב. ננצח לגמרי. הצבעת כבר? אני לא בדרך. יופי, אתה מצביע נכון? כן. מה? אני פה. נכון, כן, אני פה בבית. האוהל שלי היה שם. ניתן לומר, התמונה שתהיה כאן הערב ככל הנראה תהיה מאוד מאוד שונה מהתמונה שאנחנו רגילים לראות במערכות הבחירות של מפלגת העבודה. בטח לא מה שראינו בשנת 2015, אז הם הגיעו ל-24 מנדטים, ורק בסקר האחרון של כאן חדשות הם הגיעו ל8 מנדטים מפלגת העבודה. שלחו לי רגע תמונות שאני יכולה לראות. ומהבית היהודי, הסיבה המרכזית לכך היא הלגליזציה, אבל לא רק... טוב, לפי הפייסבוק שלי אנחנו מנצחים. בחירות 2019, תוצאות האמת בשידור חי. אם כן, בנימין נתניהו הוא המנצח הגדול עם 35 מנדטים. והאכזבה הגדולה של הערב הזה, מפלגת העבודה מתרסקת עם 6 מנדטים בלבד. ולגבי יתר המפלגות, מפלגת זהות בראשותו של... בואו נתייחס רגע לשלושת הסקרים ביחד. זו התמוטטות מוחלטת. אי אפשר לתאר את זה אלא ככישלון קולוסלי, ואני שומעת שיש כבר קולות. נולדה פה חברה עוצמתית וחזקה וטובת לב, שמגיע לה הרבה יותר ממה שקורה לה היום. וזה כואב מאוד, אבל הדבר הכי חשוב זה לקום. באתי לפוליטיקה כדי להצליח לשנות את המציאות כאן. מה שיקרה אם אני לא אנצח בקרב הזה, יהיה כואב הרבה יותר, להרבה יותר אנשים. אבל הסיפור האמיתי הוא לנסות.